בצלאל, אבא שלנו, נולד ב-19 למרץ 1934 ברומניה, בן לפנחס זליק וגולדה לבית משפחת שפרן. כבר בילדותו כונה על ידי משפחתו כאיינשטיין הקטן, יותר בגלל המשקפיים וגם בגלל שהיה טוב במתמטיקה. בשנת 1947, כשהמצב ברומניה לא היה טוב, שלחו אותו הוריו באמצעות עליית הנוער לכיוון ארץ ישראל במטרה להציל את חייו. הדרך לארץ ישראל עברה עם עצירה בהולנד, היות והיו זקוקים לשיעורי כניסה לארץ. בזמן ההמתנה בהולנד נאלץ לחגוג לבדו את בר המצווה שלו ללא ההורים והמשפחה. לבסוף הגיע לארץ ישראל, ומאוחר יותר לאחר קום המדינה, בשנת 1948, עלו הוריו ושתי אחיותיו ממחנה בקפריסין והמשפחה התאחדה. את לימודיו התיכוניים השלים בגימנסיה בילו בתל אביב. כאשר עבד לפרנסתו בעבודות שונות, בתנובה, חלוקת עיתונים ובסבלות. אני זוכר כשבאתי לארץ, זה היה תוך כדי מלחמת השחרור, והייתי באותם המקומות, מה שסיפר המנחה, ואחר כך התחלתי ללמוד בבית ספר בילו בתל אביב בכיתה ט', לא ידעתי מילה אחת עברית. הייתי צריך בבוקר להיות סבל בשוק חשמונאים, ולחלק עיתונים בבוקר, ומזה הייתי צריך לקחת לי גם מורה לעברית. הימים הם שנות ה-50 של מדינת ישראל הצעירה, ואבא מתחיל את לימודיו באוניברסיטת בר אילן, כשחבריו לספסל הלימודים הם זבולון עמר והרב בגד. תוך כדי לימודיו לימד בבית הספר היסודי בחולון וביד אליהו. בשנת 1961 ראה מפקח בית הספר בחולון, מר עשהאל, את הפוטנציאל הטמון בבצלאל, המורה הצעיר, והציע לו לנהל את התיכון שמוקם בעיירת הפיתוח אשדוד. ואכן, פנה אבא דרומה לאשדוד והקים את התיכון הדתי מקיף ב'. תחילה היה התיכון במבנה של בית ספר רמב״ם, ואבא שימש גם כמנהל, גם כמזכירה וגם כאב הבית לכיתה היחידה בבית הספר בהתאבות. לימים עבר המקיף לבניין של בית ספר אילנות, ולאחר מכן למקומו הקבוע עד היום. במשך 3 שנים נסע אבא כל סוף שבוע הביתה לרמת אביב, עד שעברה המשפחה הקטנה לאשדוד ב-1964. לבצלאל כמנהל היה חזון שבית ספרו ילך ויגדל, ושהתלמידים שיצאו ממנו יקבלו כלים טובים לקראת צייתם לחיים. הראיה לכך היא מאות ואלפי תלמידיו המחזיקים בעמדות מפתח בחינוך, בתרבות, בצבא ובכלכלה. הוא ידע לסובב את עצמו בצוות מורים מעולים, ודרש מהמורים והתלמידים את הדיוק והמסירות הטוטלית שכל כך הקפיד בעצמו. כשהיה מדובר בחינוך התלמידים, הוא לא ויתר על קוצו של יוד. עמד איתן מול מוסדות החינוך השונים כדי להשיג עוד שעה ועוד תקציב למען רווחת התלמידים. בצלאל שפרן היה דמות צבעונית מאוד ויוצא דופן, בכל מה שנוגע למאבק על עקרונותיו. המאבק למען אינטגרציה ונגד סלקציה במערכת החינוך הדתית, העזרה לחלשים והדאגה להם היו נר לרגליו. הוא ייסד מפעל השאלת ספרי לימוד יחיד בסוגו בארץ, שהיווה אחר כך מודל לחיקוי. בצלאל היה מסור לתלמידיו ומוריו, וניהל מאבקים גדולים כדי לקדם אותם. למי שלא היה כסף לתלבושת, זכה לקבל מימון לתלבושת. ומי שלא היה לו כסף לטיול שנתי, זכה לקבל מימון לטיול. כאשר יצאו התלמידים למסע החיים בפולין, הוא ידע שרוב התלמידים לא יוכלו לעמוד בעלות הגבוהה של המסע, וארגן הרבה התרמה שבעזרתם מומנה נסיעת התלמידים. בצלאל שפרן היה נואם בחסד עליון, וכאשר דיבר בפני התלמידים, הם בלעו בשקיקה כל מילה שלו. מנכ"ל משרד החינוך, דוקטור שמואלי אליעזר, שהכיר את בצלאל שפרן היכרות אישית, אמר עליו, בצלאל שפרן היה מנפילי מערכת החינוך, ואין היום מנהלים כמוהו. בצלאל היה כל כולו בבית הספר.
ואפילו שעות המנוחה שלו הוקדשו למחשבה על בית הספר. לא לקח לעצמו יום חופשי שבועי, ועד לתאונת הדרכים בה נפצע ב-1991, לא החסיר יום אחד בבית הספר. כישוריו והנחישות שלו יכלו להביא אותו להצלחות גדולות בתחומים רבים. אולם הוא נשאר נאמן לדרך שבחר ומעולם לא התפתה לעסוק בדברים אחרים. הוא לא נענה לשום הצעה, מפתה ככל שתהיה, כגון פיקוח, ניהול בתי ספר גדולים יותר, יציאה לשליחות בחול, כי השליחות החינוכית בעיניו הייתה בית ספרו. במשך כ-30 שנה ניהל שפרן את בית ספרו ביד רמה, והביא אותו להישגים גדולים, ולא בכדי קיבל בשנת 1984 את פרס החינוך מידי הנשיא הרצוג. יהי זכרו ברוך.